אתה רוצה כן להגיע, אולי, תקשיב, כל דבר ביום יום, יכול להיות שמה שאני אומר לך לא יעבוד. הראש אומר, יכול להיות לא יעבוד. למה? לא חסר סיבות. למה? יכול להיות שלא יעבוד. מצד שני, אולי כן יעבוד. אולי, לך תדע, אולי יעבוד. אני מסביר לך מה אולי יעבוד. ביום יום, כל מחשבה שיש לך, תבדוק, אני בטוח שזה ככה? אני לא בטוח שזה ככה. זה באמת ככה? זה לא באמת ככה. אני בטוח שזה רע? אני לא בטוח שזה רע. בטוח סובל? לא בטוח. כל מחשבה, תבדוק. בסוף, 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 אם תבדוק עד הסוף, בסוף אתה תהיה בטוח. או שהכל טוב, או שהכל רע, או שגם טוב וגם רע. בסוף, בסוף יהיה לך יותר, בסוף לא תוכל לרצות משהו אחר, כי תהיה בטוח למה זה, האם חייב, ולא, כאילו, בסוף תהיה סגור על משהו. ואז תישאר באותו מצב, כאילו לא כמה מתחלף. אתה יש לך אמונות, כל שם, יש. עכשיו, האמונות מתחלפות. יום אחד אני חושב ככה, מה אתה אומר על השליטה, בעד או נגד? בעד. תלוי מתי. ואם עכשיו הם יבקשו שהם רוצים, בתמורה לזה, גם לשחרר את כל המחבלים הפלסטינים, אתה גם בעד? תלוי, בהקשר, בסיבה. ואם אומרים שכדי לממן את כולם, צריך את הדירה שלך למכור. תלוי, תלוי בהקשר. לכן קוראים לזה אמונה. כי זה תלוי, תלוי זה, תלוי שם, תלוי פה. עכשיו, אתה צריך להגיד, אני לא רוצה יותר להאמין, אני רוצה להיות בטוח בעצמי. טוב, לא טוב. נכון, לא נכון. זהו, אין... אני אתן לכם דוגמה. אבל אני בטוח... זהו שאני בטוח בו. מאה אחוז. שקיימת מציאות, אוקיי? שסתם דוגמה, כרגע נגיד לא טוב לי, ואני בטוח בזה שקיימת מציאות שהייתה לי בעבר והרגשתי בטוב. אוקיי. תבין מה אני אומר? ובזה אני בטוח שקיים דבר כזה. לא יודע אם זה טוב, פשוט... הייתה לי שלווה. הרי לפעמים שאתה אומר, תמיד זה כל דבר יתחיל איזשהו רצון. שתעצור. מה אמרת? אמרת, אני בטוח שיש מציאות, ושמה, ושכרגע טוב לך או לא? לא, בטוח שהוא חווה מציאות בעבר שהיה להגיד. כרגע, אני בטוח שיש מציאות, אני בטוח שפעם היה לי טוב, וכרגע מה? אתה בטוח לגבי מה שקורה כרגע? וכרגע אני בטוח שלא טוב. יפה. בוא נעצור. ואני יודע שקיים מקום שיכול להיות טוב ויכול לעזור אותי למצב ה... אוקיי, תעצור. בוא נראה. אני בטוח שיש מציאות. אני בטוח שפעם לא היה לי רע כמו היום. אני בטוח שהיום רע לי. מסקנה, אני חייב לסבול. סגור, אי אפשר. איך אפשר לא לסבול במצב כזה? אין אפשרות. מה הבנת? אתה מבין את זה? שוב, כן, מבין. עכשיו אם אתה אומר לי, תקשיב, אולי אני יכול לא לסבול, זאת אומרת שאתה לא מבין את חוקי המשחק. אם אתה מרגיש משהו, ואתה חושב שיש מצב יותר טוב או פחות טוב, אפילו אם אתה חושב שיכול להיות יותר גרוע, אתה גם מפחד שלא יהיה יותר גרוע. בעצם זה שאתה אומר, היה יותר טוב. בוא נלך על יותר טוב. אם אתה אומר, היה יותר טוב, זאת אומרת שמחויב, והאינסטינקט שלך הוא לרצות טוב, וזה אתה גם בטוח. תקשיב, בוא נניח, מציאות קיימת. כן. אתה מרגיש רע. פעם הרגשת טוב. יפה. האם זה מחייב שתסבול? לא. לא. למה לא? כי יכול להיות שזו מציאות תהיה קיימת, שאני ארגיש רע, שאני יודע שפעם היה טוב, אבל אני ארצה את זה, אז זאת אופציה. נכון או לא? מה הבנת? כאופציה. מה הבנת? שאני יכול לרצות גם להרגיש לה. נכון. זאת אומרת שכדי לסבול, אתה צריך שתהיה מציאות, שיהיה לך רע, שיהיה לך להשוות את זה לטוב, כי ככה אתה יודע שזה רע, ושגם תרצה להחליף את הרע לטוב. יפה. עכשיו, האם אתה בטוח שיש מציאות? כן. בטוח שרע לך? כן. בטוח שפעם היה יותר טוב? או פחות רע? כן. האם אתה בטוח שאתה חייב לרצות את מה שהיה פעם ולא את מה שיש היום, או שיכול להיות אופציה שתרצה את מה שיש היום ולא את מה שהיה פעם. אתה בטוח שאתה חייב לרצות את מה שהיה פעם? לא. יפה. לכן אתה סופר. כי אם אתה בטוח, אתה אומר, אני חייב לרצות את מה שהיה פעם, אז כאן אני חייב לסבול. אם אני חייב לסבול, אז אני לא רוצה להשתחרר מזה. אז אני כבר לא סובל. מזה שאני סובל. מה הבנת? אתה סובל. אני
הבנתי שבכדי שאני ארגיש טוב, אני חייב לרצות משהו אחד. אם זה לא טוב או לרע, פשוט חייב לרצות את זה. לא טוב. בשביל להרגיש טוב, בסופו של דבר, אני חייב לרצות משהו אחד, אם זה לא טוב או לרע. מה זאת אומרת לרצות משהו אחד? לרצות, זאת אומרת לרצות את המצב הנוכחי. את הקיים, לא יודע. את הקיים. אתה צריך להיות בסנכרון. נכון. קיר, אני רוצה את הקיר. לא רוצה את הקיר, סובל. לא משנה היה, אני קיר. רוצה אותו, טוב. לא רוצה, רע, זהו. אוקיי. אבל עכשיו אני רוצה להיכנס לך למשהו אחר. נגיד, סגרנו את הסוגיה הזאת, אוקיי? אוקיי, החלטתי שהיום אני הולך עם, עם הרע שלי עד הסוף. אבל אני קם למחרת בבוקר. החלטתי שאני הולך עם הרע עד הסוף, פירושו. אני חושב שיש לי אופציה לא ללכת איתו, ואני מחליט ללכת איתו. נכון. לכן אתה תמיד סובל. כי אני חושב שיש עוד צלול לזה איתו. אבל כבן אדם אתה לא שולט על זה, זה נראה לי בתת מודע שלך. כבן אדם המחשבות הן באות. אתה צודק. אתה צודק. אתה לא שולט על זה. ולכן, מחויב. שפעם אחת תרגיש טוב, ופעם אחת תרגיש רע. תלוי במזג האוויר של המציאות. אם המציאות תרצה שתחשוב טוב, תחשוב טוב. אתה לא זה להגיד שאתה תרגיש טוב. אז איך אני גורם להשתנות? הוא מבחינתו. אתה לא יכול לגרום לו להשתנות. אם אני עכשיו קמה בוקר, אתה לא מקשיב. אני יכול להשלים עם זה. אם אתה תהיה בטוח שזה לא תלוי בך, אתה גם תשחרר, אתה לא מבין. זה לא תלוי בי, אז ישחרר? אם אתה בטוח 100%, לא משנה מה אני אעשה, זה לא אחראי אם אני ארגיש טוב או רע. מי שאומר אם אני ארגיש טוב או רע, זה המציאות. אם תרצה שאני אסבול, אני אסבול. תרצה שאני ארגיש טוב, אני ארגיש טוב, וזהו. אין אופציה, זה מה יש. אם אתה סגור על זה 100%, אז אני לא ארגיש, זה הכל טוב. אז לא יודע, הכל טוב, זה לא טוב ולא רע, זה לא טוב ולא רע. טוב, השירה וגם טוב. לא, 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 רגע, לא, אני מסביר, אני מסביר. אם אתה בטוח בזה, אז כשטוב לך, טוב לך, כשרע לך, רע לך, אבל תמיד זה לא משנה לך. אם אתה בטוח, נגיד שאתה מבין שאתה רובוט. הגעתי להבנה שאני רובוט. מי שמחליט מה אני ארגיש, זה המציאות. היא רוצה שאני אסבול, סובר, רוצה שאני חס, כועס, רוצה שאני לא אסבול, ככה, אם תבין, אני לא אומר שזה נכון, בהנחה שהבנתי שזה נכון, מסקנה, לא תלוי בי אם אני ארגיש טוב או רע. זהו. מבין את זה. לא תלוי בי, זהו, נגמר, מה אני יכול לעשות? כלום. מבין את זה. ולא, ולא רק לא תלוי, גם לא משנה מה אני אעשה, זה לא יש יותר את מצבי. איך האופציה להתנגדות לזה? אני מבין את זה, אבל המחשבה אתה יודעת, ברגע שרע, זאת אומרת, טוב, אתה רוצה שיהיה לך טוב, זה כאילו אומר לך את הבעיה לסבול? המחשבה שקופצת לך בראש, ועכשיו רע לי, והמחשבה קופצת, אבל אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את זה. וברגע שאני לא רוצה את זה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. נראה לי, הבנתי נכון. תקשיב רגע, תקשיב. יש לך בגדה בך? כן. רע לך? כן. עכשיו, זה עובדה. עובדה שהיא בגדה בי, עובדה שרע לי. עכשיו השאלה היא, האם אני מקבל את זה שהיא בגדה בי ושרע לי בגלל זה, או שאני לא מקבל את זה שהיא בגדה בי, ואני גם לא מקבל את זה שרע לי מזה. אני אומר, אני גם לא רוצה שהיא תבגוד בי, וגם אם היא תבגוד בי, אני לא רוצה שיהיה לי רע. עכשיו השאלה היא, אבל אם אתה אומר, אם היא תפגוד בי או לא, זה לא תלוי בי. ואם יהיה לי טוב או רע מזה, זה גם לא תלוי בי. מסקנה. מסקנה. מה? לא יהיה לי רע. לא. יהיה לך רע. יהיה לך רע, היא תפגוד בך. ויהיה לך רע מזה שהיא בגדה בך. אבל אתה תכיל את זה שרע לך מזה שהיא בגדה בך. זה כאילו אתה מסתכל בחוץ על הטוב והרע. היום טוב לי. היום רע לי, אבל אני מבין שככה זה. או כי ככה אני רוצה, או כי ככה צורך, אני לא רוצה, או שזה לא משנה. תסתכל אותי לבר לחכם. לא, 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 זה עניין אחר. זה לא, זה עניין אחר. אם רע לי טוב. לא, לא, יש לך רע לך מזה, אבל אתה פשוט לא מתנגד לזה שרע לך מזה. אתה לא מתנגד לזה שרע לך. רע לך מזה, אתה בחרדה, אתה פשוט מבין שככה אני בחרדה, מה לעשות? עכשיו המציאות החליטה שאני בחרדה, אני בחרדה, מה אני יכול לעשות? זה מחויב. נגמר, זהו. אז זהו, ככה זה נגמר. כן? תבדוק. מה זה? זאת אומרת, רע לי, מה אני יכול לעשות? זה המצב. כלום אני לא יכול. לא, ועדיין רע לך. עדיין רע לי, אין בעיה. אבל זה רק אם אתה בטוח. רק אם אני בטוח שאין לי מה לעשות את זה. יפה.
אם אתה אומר, תראה, אם אני אולי אלך לקוטל... אז אני עד הבעיה שלי. אם אני חושב שיש אופציה שאני יכול לתקן את זה, פה אני סובל. כי אז אתה רוצה לשנות. אני רוצה לשנות את המציאות. אני רוצה לחדד יותר מזה, זה לא מדויק. אתה כן יכול לשנות. חברים. אז זהו. חברים, אני מתקדם. אני פה כדי לשנות את זה. אני רוצה לתקן, זה לא נכון. תקשיב. אם אתה, וזה גם פעם תיקנתי אותך, ששבת פה. מה שאני אתקן אותו, תיקנתי אותך פעם. תכף תראה, מה? אתה פעם אמרת, אם היית באמת מבין שזה לא תלוי בך, לא היית סובל. אז תיקנתי אותך, הסברתי לך שזה לא נכון. אתה זוכר ששבת פה? עכשיו, בוא נסביר את זה ככה. בטוח ששבתי? כן, אני בטוח. אם אתה לא בטוח, בעיה שלך, עכשיו אני אתקדם. תקשיב, אם בן אדם יהיה בטוח שזה לא תלוי בו, הוא גם יסבול בו. במה זה תלוי? זה תלוי בדבר אחר. זה לא תלוי אם אתה חושב שזה תלוי בך או לא חושב שזה תלוי בך, תלוי בדבר אחר. האם אתה חושב שהמציאות יכולה להשתנות בצורה כלשהי? אם אתה מבין שזה לא תלוי בך, אבל אתה עדיין יכול להגיד, אבל אולי אלוהים פתאום ירצה לשנות המציאות, אז אתה עדיין תרצה... אבל זה לא... אתה חושב שזה לא נכון? תכף תגיד, עכשיו אני רוצה לסיים. תקשיב. בן אדם סובל כי הוא רוצה לשנות. רוצה לשנות כי הוא חושב שאפשר לשנות. למה הוא רוצה לשנות? זו שאלה אחרת. אבל כדי שהוא ירצה לשנות, הוא צריך לחשוב שאפשר לשנות. עכשיו, גם אם אתה מבין שזה לא תלוי בך, אבל אם אתה חושב...